יש לנו כרטיסים, המזוודה במקום, אבל אנחנו חייבים לארגן כאן את הבלגן. Outliner נועד לתת לנו סדר ונגישות לכל האובייקטים בסצנה. בואו נלמד איך להוציא ממנו את המקסימום. בשביל שלא נלך לאיבוד פה בין כל האובייקטים שחלקם עוד נקראים קיובס, ניתן לכל האובייקטים שמות. לחיצה כפולה על השם, נזין את השם, וכשנסיים נלחץ על Enter. מגבלה שיש ל-Outliner זה שאי אפשר להזיז את סדר האובייקטים. הוא נקבע לפי ה-A to Z. אם נוסיף ספרות זה יהיה ברור. תראו שהם הסתדרו אחד אחרי השני. למזלנו, יש לנו collections שניתן להזיז כאוות נפשנו. הם עוזרים לשמור על סדר בפרויקט ולמיין אובייקטים לפי נושאים. מימין למעלה נוכל לייצר collection חדש. נוכל ליצור כמה, ותוכלו לראות שניתן לסדר לפי כל סדר שנרצה. ללא מגבלה. לחיצה כפולה ניתן לו שם. כאן יהיו הבגדים ששייכים למזוודה הזאת. תפריט של כפתור ימין ייתן לנו גם לבחור צבע מרטיט. באוטליינר, לחיצה על אובייקט, תבחר אותו. אני יכול לגרור את הבגדים המתאימים פנימה, ממש כמו תיקיות במחשב. בואו נשים את שני הנעליים במקום. כל דבר שבוחרים באוטליינר יהיה בסינכרון עם מה שנבחר ב-Viewport. וכך גם להפך. בחירה של כמה אובייקטים באוטליינר תעשה עם החזקה של קונטרול ולחיצה. אם אני אחזיק את Shift ואלחץ, אני יכול לבחור את כל מה שבין הבחירה הראשונה לשנייה. כאשר אנחנו ב-Viewport ובחרנו אובייקט, או כמה אובייקטים, הקיצור M במקלדת יעזור לנו לבחור מכאן באיזה collections לשים את האובייקטים. כל אלו ילכו לפינק סוטקייס. אני יכול גם ליצור מכאן collection חדש. בואו נבחר את כל אלו, M, New Collection, וניתן לו שם. Blue Suitcase, וואלה. אם בחרנו אובייקט ב-3D Viewport, ואנחנו רוצים לדעת איפה הוא ב-Outliner, כשהעכבר מעל ה-Outliner נלחץ על המקש טילדה במקלדת, ובפאי מניו נוכל לבחור את Show Active, ואני מיד אראה איפה הוא נמצא בתוך ההיררכיה. ניתן ליצור collection בתוך collection. בואו נמיין את הבגדים בנפרד. בתפריט של כפתור ימין יהיה ניתן לבחור את כל האובייקטים תחת הקולקשן, או אפילו למחוק את כל האובייקטים שתחת אותו קולקשן. שימו לב, קולקשן הוא לא גרופ, אין לו ייצוג של מיקום בחלל, ולא ניתן להזיז אותו במרחב. בפרק של היררכיה, פרנטינג, נלמד איך לעשות משהו דומה לגרופ. באוטליינר, בנוסף לארגון, ניתן לשלוט גם בנראות של האובייקטים בסצנה. כברירת מחדל, ליד כל אובייקט יש לנו שני אייקונים, וליד קולקשן יש אחד נוסף. האייקון של העין מסתיר או מראה את האובייקט ב-Viewport. אם נסתיר קולקשן, כל מה שתחתיו יוסתר גם כן. זה סופר יעיל כשאנחנו ניגשים לסצנת דחוסת אובייקטים, ואנחנו רוצים לצמצם מסכות דעת ולקבל מקסימום נגישות לאובייקט ספציפי. האייקון של המצלמה, מימין לעין, קובע האם הוא ירונדר בסופו של דבר או לא. האייקון של ה-V, זה שמופיע רק על הקולקשנים, משמש לפונקציות היותר מתקדמות של קולקשנים, כמו שכבות רנדר לפוסט ומערכות אינסטנס. למעלה מימין יש פילטרים שניתן להפעיל על מה שהאוטליינר מציג. בהם ניתן לראות שורה בה יש עוד אופציות נוספות לשליטה בנראות. אחד שכדאי שתכירו בשלב הזה הוא השני משמאל, החץ. ברגע שאני אוסיף אותו, הוא יתווסף כאן לשורה. הוא מאפשר לנו לקבוע איזה אובייקטים לא יהיו ניתנים לבחירה מה-Viewport. למשל, אני מנסה לבחור את כל האובייקטים שנמצאים במזוודה, אבל גם המזוודה עצמה נבחרת. אני יכול לסמן אותה שלא תהיה ניתנת לבחירה. עכשיו אני אוכל לבחור את האובייקטים הרבה יותר בקלות. אוקיי, אתם מוכנים? אבל איפה השארתי את הכרטיס טיסה שלי?
אנחנו יכולים גם להעלים אובייקט ישירות מהוויופורט. כל אובייקט שנבחר, נלחץ על הקיצור H, והוא ייעלם. הנה. Shift H יעלים את כולם למעט האובייקט שבחרו. הקיצור Alt H יראה את כל האובייקטים בסצנה. כל הקיצורים האלה נמצאים כאן. Object, Show and Hide, Hide Selected, Hide Unselected, ו-Show Hidden Object, האחרון שבחרנו. מצוין, בואו תסדרו את המזוודות לפי קולקשנים, נושאים, מזוודה 1, מזוודה 2, ספרים, בגדים, אלקטרוניקה וכו'. שתהיה לנו טיסה נעימה, ניפגש בחלק הבא.